הראשון של קונטר סטרייק. אני פה, קוראים לי ליאון. אני בן דוד של ולרי ושל עדי. היא בת דודה שלי ובן דוד שלי. וכן, יש לוולרי ערוץ, קוראים לערוץ של ולרי גיימר ולרי דד 22 גיימר ולרי דד 22, ולבת דודה שלי עדי יש אינסטגרם. וכן, אז אנחנו נתחיל. אני אזכיר אותו בסוף הסרטון. מה אתם עושים, ילדים? אוקיי, אנחנו עושים צ'אלנג' של 5 קילים ו10 דקות. יש פה קצת רעשי רקע, מקווה שזה לא מפריע. אוקיי, בוא נתחיל. 3, 2, 1, מתחילים. מתחילים. אוקיי, אני הולך להרוג. ראיתי שם מישהו, אני גרה בו ברחוק. שיט. אני רוצה להזכיר את האינסטגרם שלי, שקוראים לי באינסטגרם עדי 3000, לא, כאילו עדי 31520, זה האינסטגרם שלי. לקחתי צלף כי אני רוצה... לא, הוא הלך לצד השני, הנה הוא. ניקח את האקדח שלי. אודליה, לא לקלב, עדי, לא לקלב בסרטון. יש לה כינוי של אודליה. יואו, הוא נתן לי אקשוט הבוט הזה. אין לי עדיין קיל. די. חברים, בינתיים 0 קילים. אנחנו הולכים לקחת את צ'אלנג' הזה, חברים. חייבים לקחת אותו, חייבים. אוקיי, יש פה קצת רעשי רקע, מצטער חברים, מצטער על כל רעשי הרקע, אם אתם שומעים אותם בכלל, בבקשה, אל תשמעו אותם בסרטון. עשיתי אקשוט על הפרק הראשון, חברים. כן, קיל ראשון, אקשוט ראשון של הערוץ החדש שלי. ובסוף אני אזכיר עוד 2 הדברים שאמרתי בהתחלה. את הערוץ שלי. של הערוץ של ולרי הזה. ואת האינסטגרם הזכרתי. כן, אני אזכיר בסוף הכל, גם לייק וגם סאב. בבקשה, אני מאוד צריך את זה. אם תתנו לייק זה יעזור לערוץ, אם תתנו סאב זה יעזור גם לערוץ. תנו 2 בבקשה, בבקשה. תנסו להביא כמה שיותר לייקים וכמה שיותר סאבים. אם יהיה לי הרבה לייקים וסאבים, אני אעשה ספיישל פרק, וזה יהיה פרק מיוחד עם משחקים, אבל בצד זמן. כן, 2 קילים חברים, בינתיים לא, 3 קילים יש לנו, עוד 2 קילים חברים, ואנחנו גומרים את זה. ואם אהבתם את הסרטון אז תעשו לייק, סאב ותגובות. תרדמו על הערוץ שלי. תכתבו בתגובות אם אהבתם את הסרטון ומה היה כיף בו. וכן, ואני אעשה סרטונים על הערוץ, סרטון על הערוץ וסרטון על הסקייפ שלי. וכן, סליחה, ואולי, לא בטוח GTA, אני לא בטוח בכלל, אבל אולי יהיה GTA, אולי. וחג שמח על 2016. כן, שנה חדשה, ויש לי יום הולדת בשנה החדשה. בול ביום. מזל טוב. היום. תודה רבה. כן. אתה יודע מה אני חשבתי? כל מי שנולד עוד קיל אחד ואנחנו גומרים חברים. יש! גם
6 קילים! עם 6 קילים! אז תראה לי, היום הייתי... מקווה שאהבתם את הפרק, לייק, סאב, איך קראו לזה עוד עניין? תגובה. לא, אינסטגרם של עדי, ותגובה אם אהבתם, אם לא,